כתפינו ראשינו עטורים מקצות הארץ בנו הבאנו ביקורים מיהודה מיהודה משומרון מן העמק מן העמק והגליל בנו דרך לנו ביקורים איתנו אך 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 בטוף חלל בחליל אך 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 בטוף חלל בחליל שדינו וגנינו הבשילו יבולים קרמנו מקשותינו ביקרו פרילולים תנים תנים תפוחים ענבים ענבים ושקדים בנו דרך לנו ביקורים איתנו אך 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 בטוף חלל בחליל אך אך בטוף חלל בחליל בארוגת הגינה מסביב לחבית עמדו לרקד כרוב עם כרובית זאת הסלק ראה והנה גם הוא בא איתו עגבנית והשמחה רבה לא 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 איתו עגבנית והשמחה רבה רק הפול המסכן עמד לו בדד הוא נשען על מקלו לא נע ולא נד איך אוכל לשמוח איך אוכל לרקוד ותר מילי כולם כולם ריקים מאוד בארוגת הגינה מסביב לחבית עמדו לרקד כרוב עם כרובית חג חג לעמק השוכן בין הערים כל עובדיו היום יביאו ממיטב הביקורים יצאנו לקרמים לבצור הענבים זה בוצר וזה אוסף ענבים איתל יוסף יצאנו לגנים לקטוף את השקדים השקדים טובים מאוד השקדים אין חרוד חג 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 לעמק השוכן בהערים כל עובדיו היום יביאו ממיטב הביקורים יצאנו לגינות לסוף עגבניות ואספנו מלוא הסל עגבניות מנהלן יצאנו לשדות לקטור מיני תבועות התבועה יפה יפה התבועה מבית אלפה חג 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 לעמק השוכן בין הערים כל עובדיו היום יביאו ממיטב הביקורים